בפסגת החרמון נמצא הבילוי החורפי הכי קול שיש. באתר החרמון מציעים לכם מבחר של חוויות גלישה לקטנטנים, לגדולים ולמקצוענים. באתר 45 קילומטרים של מסלולי גלישה לחובבי הסקי והסנואובורד בכל הרמות. 11 רכבלים ומעליות טיבר פזורים באתר לרשות הגולשים והמבקרים המעוניינים להעפיל לפסגה. בבית הספר לסקי מתקיימים שיעורי סקי וסנואובורד בכל הרמות לקבוצות ולפרטיים. למתחילים משטח גלישה מתון וידידותי במיוחד. חוויה מדהימה מצפה לכם במסחלות האקסטרים. גלישה מהירה במסלול פתלתל ומפתיע במדרונות המושלגים של החרמון. בגובה 2,000 מטר, בנופים המרהיבים של החרמון, ממתינה לכם חגיגת חורף לבנה לכל המשפחה. החרמון, אין יותר קול מזה.